במוסך צרפתי שבאזור התעשייה מישור אדומים מועסקים עשרות פלסטינים. תנאי שכרם של המוסכניקים 17 שקלים לשעה. לפני שנה התארגנו העובדים דרך ארגון העובדים מען, אשר מנהל עם בעלי המוסך מסע ומתן על הסכם קיבוצי. אחת מדרישותיהם הראשונות הייתה להעלות את שכרם למינימום. בעל המוסך התנה את העלאת השכר בהחתמת העובדים על ויתור התאגדותם במען, וזימן את יו"ר הוועד לשימוע לפני פיטורין. משם קצרה הדרך להכרזת סכסוך עבודה על ידי מען. בדהם יבטלוני מן השגול, חתה איש, מה יקונש איה ואחד עמל אילו חק אינו ירגע לחתם, חתה איש אינטלב פי חקוק אילו. אדרבנا من يوم الثلاثاء الساعه 11 طلعنا من الشغل طلعنا برا واعلنا في الاضراب بالاجماع جميع العمال لقيت بعد ما بلشنا في الاضراب صاروا ايش يسووا علينا ضغوطات للعمال صاروا يمسكوا العمال انه ايش يهددوا فيهم تعالوا فوتوا اشتغلوا احنا بنعطيكم حقوقكم بس ايش ابعدوا عن النقابه واحنا مش معترفين ولا في حاتم ولا في لجنة عمالية ولا في نقابة احنا صرنا 3 ايام مضربين يعني عشان الوضع الكراج مش كويس طبعا يعني من جميع النواحي مكلين هوا يعني من كان من معاشات ان كان من تأمين כשהפועלים המאוגדים במען העמידו משמרת מחאה מול המוסך בימים האחרונים, לטענתם הופעלה כנגדם אלימות על ידי מקומיים שאינם מזוהים. בתגובה המשטרה עקבה לחקירה את פעילי מען ובהם את המנכ״ל אסף אדיב. כולם שוחררו כעבור מספר שעות עם צו הרחקה מאזור התעשייה לשבועיים. מען הגישה תלונה ליועץ המשפטי של המשטרה על מעצרי הפעילים בטענה לניסיון המשטרה לפגוע בחופש ההתארגנות והמחאה של ועד העובדים. כל יום טואש ומשקל מועד. כל יום ג'בנע כמו אחד לעדנג'י, יעני זוערן علينا, ואחנע עבאב אלקראג' ידרובנע עשן נטלע ברה. يعني ما نضرب ايش ولا نسوي شيء بقى مشترى وبمكم لاجن على الزخوت שלנו ل لشبوت الزخوت الديمقراطيه של עובדים לעשות משמרת של שביתה بعצם مشترى פה משרתת קבוצה של מעסיקים באזור מישור אדומים שבאים לשירות של המעסיק הם פשוט פועלים פה בשירות של קבוצת התעשיינים פה, שפשוט רוצה לסדק את ארגון עובדים, כי רוצה את הפלסטינים עבדים. בעלי המוסך סגן אלוף במילואים מוריס צרפתי, שמוסכו מספק שירות לכוחות הביטחון, ציין בפנינו כי הוא מקפיד על זכויות העובדים ושכר המינימום, ושזוהי זכותו המלאה להזמין כל עובד לשימוע. בדיון שהתקיים בבית הדין לעבודה, נציגיו שלפו שפן חדש. יו"ר הוועד מנוע מלעבוד במוסך מסיבות ביטחוניות, למרות שלא קיימת כל ההנחיה כזאת ממשרד הביטחון. עוד ניסיון נועל לטפול לעובד האשמות שרירותיות, לאחר שניסו את גרסת הארגון מחדש, ולאחריה איחורים וחוסר הספק, לכאורה. احنا لا تبين حماس ولا تبين فتح احنا قالين يا الله وين في شغل من هنترزق بنتايم العובدين ششبتوا بيصومو של צום הרמדאן התחילו לחשוש למקום עבודתם ולפקפק במטרת שביתתם ده بيديوك الزمان لادك את השורות ולחזק את תודעת העובדים לזכויותיהם פועלים רוצים להיכנס לעבודה בבקשה ויש את המשפטים בינינו מוריס עכשיו מנסה להכריז עלינו מלחמה הוא מנסה לשבור את השביתה בזה שהוא שולח לנו את המשטרה. אבל הנה באו המשטרה, אתה מבין, ולקחו את אסף, ואנחנו 10 אנשים, כמו שאומרים, הוא מרחוק. אז מה הבעיה? כי המשטרה משרתת אותם. מה המשטרה פה במישור אדומים, בשטח כבוש, שטח פלסטיני? מה משטרת ישראל עושה? שומרת על האנשים האלה שעושים מכם המון כסף מפני המעסיקים. וואלה, אני מנסה לקרב את העניין. זה הכל, לקרב את העניין בין הפועלים לבין מען עכשיו. מען הגישו בקשה לצו מניעה נגד בעלי מוסך צרפתי, נגד הליכי השימוע ליו"ר הוועד, מניעת קליטת כוח אדם חלופי בניסיון לשבור את השביתה, והכרה במען כארגון עובדים היציג במוסך. בית הדין לעבודה בירושלים הורה לבעלי המוסך לחדש המסע ומתן מול ארגון העובדים, ולהמציא תוך מספר ימים אישור ממשרד הביטחון לגבי אי התאמתו של יו"ר הוועד מסיבות ביטחוניות. יו"ר הוועד חתם אבו זיידה הוזמן לחקירה במשטרת מעלה אדומים בעקבות תלונות המעסיק על איומים שהטיל לכאורה על יתר העובדים. בעקבות החקירה, המשטרה שללה את היתר הכניסה שלו לאזור התעשייה לאחר 17 שנות עבודה במקום, במחי יד.
והוא עדיין יושב בבית. מען מינו לו עורך דין, ויוצאים בימים אלה בקמפיין לאיסוף תרומות למען מטרה זו.